מה פתאום שחיילים לא מתגייסים? יש פה בערך 10 אנשים. מה היה הזאת? אתם הולכים לצבא או לא? תגידו. בטח, מה? איזה שאלה? תכננו ללכת, אחרי שהם ראו אתכם, הם הבינו מה קורה. הלו. אני מגיע אליך עוד מעט. דווקא לא נשמע שזה... גויים, סופרים. הלו, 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 זוזר. אני מסתיר לך, סליחה. אתה מתענם? אני שמה.
אחרי זה יש להם מה לעבוד בטלוויזיה, אתה מבין? אני מגיד לשלוף את זה, מה? אני רק אתקח איתה. מה? אין להם מה לעשות. ילדים, כתוב וערכיכם יצאו למלחמה ואתם תשבו פה. איפה זה כתוב? במדבר ל"ב פסוק ו'. מה עוד כתוב שם? שמות השבת הזה כתוב בזה. זה כתוב בעת צרה. אנחנו היום בעת צרה. בואו תעזרו לילדים שלנו להיות בקרב. צריך אתכם. צריך אתכם. אתם חכמים. את רוצה ללמוד עד השעה 9 פה? את רוצה להישאר פה עם מזגן עד השעה 9? הבן שלי בקרב עם מזגן הזה. אז את רוצה להחליף אותי? עם מזגן. אז לא, הוא גם מגיע לפה. הוא 24 שעות בפה, אתה רוצה להחליף אותו? אני רוצה להחליף אותי. עם הבן שלי יכול לקחת. נכון, הבן שלי יישב עם מזגן. אבל הוא לא יישב מול מחבל. אתה רוצה להחליף אותו? אני רוצה לשבת פה על הספסל וללמוד. מי יפיץ? מי יפיץ פה לבוא? אני לא להחליף את הבן שלי. כן, אתה חבר את זה מקומי? טוב, אין. כתוב לא ירו. בואו, בואו תעזבו לנאי. הוא רוצה לדבר איתנו ואנחנו שומרי חוק. אתם מפרי צו תורה. אתם מאמינים בזה, אנחנו מאמינים במשהו אחר. אתם יכולים להגיד את זה. שמרו בני ישראל עשתה את זה. אני אנחנו. זהו שלום. אתם רק פחדנים, וכואב לי כי אלוהים איתכם, תבואו ותעמדו איתנו. שוטר, השוטר רוצה אותך. אוקיי, השוטר עוד מעט תחזור. ראיתי איזה דבר שוטר. אתם פחדנים, ואלוהים שומר עליכם, בואו תפתחו פעם. בואו תפתחו פעם. זה מה זה לפתוח פעם? אנחנו חכמים, אנחנו יושבים פה ומעיפים אותו. אחרי שבשש הולך לראות שאין חומר נפץ, ככה הבן שלי הולך. כדי שאתה תשב פה בישיבה בלי מזגן ותקפר. צודקת, אבל מי שומר עליו, השם? אנחנו שומר עליו בגללנו. אני רוצה לראות מי אמיץ לעבור. אם את מאמינה, אם את רואה. יש גם לבן שלי זכות ללמוד. מירי, מירי. שילך גם לבן שלי, מי ישבור עליך? אתה אומר לו, מירי. אז מי יהיה? מירי, יצא שבת, כתוב שמור עוד שם השבת. אתה שומר? בוא ננסה. מירי, אני מקנאה באימהות שלהם. זה חיילים לא go to the army. אתם פחדנים. פחדנים וחבל שאתה לא מתנגד. חברים. You suck at calling that? Hmm? You suck at the draft? Or? What? You suck at the draft. Yeah. You're just so scared. I've been in the army. You're already served here? Yeah. They don't have a claim. First of all, they say why we're not in the army. Second, why are they in the army? They have no foot to be in the army. In the army, only people who know Torah can be. These guys are even worse than us. In the Torah, only the most few people were allowed to be in the army, right? מה נשמע? מה שאני עושה בלגן, תגיד לי זה. אני לא עושה בלגן כלום, אני לא עושה כלום. אני לא רוצה להגיד את זה, אבל אני לא רוצה להגיד את זה.
So it's a pilot. Don't expect too much. But also don't expect too little. כל שטויות, אין להם זכות להיות בצבא. הם אומרים שאנחנו, למה לא מגייסים לצבא? אין להם שום זכות להיות בצבא. על פי התורה, מי צריך להיות בצבא? אתה יודע מי? רק הצדיקים. הם? אין להם שום זכות להיות בצבא. זה בושה וחרפה שהם אומרים להם צבא ישראלי. הבנת הקטע? הם אומרים שאנחנו לא מגייסים. אני אומר למה הם עושים בושה וחרפה לעם ישראל, ליהודים, כי הם אומרים שהם הצבא שלנו. צבא של הומואים, חילונים ומושחתים. זה הצבא שלנו. אתה מבין מה הקטע? Yes, the best thing.